שלום לכם, שלום רב. מפלגת העבודה יורדת לשפל חדש בוועידה שאמורה לקבוע את עתידה. היושב ראש הרצוג נאלץ לרדת מהבמה לכל צעקות הבוז, אבל בסופו של דבר קיבל את מבוקשו, והפריימריז יערכו רק בעוד שנה. בועז שפירא כתבנו מצטרף אלינו מוועידת העבודה. בועז, איזו שנה זאת תהיה ומה התוצאה? תראה, זו לא הוועידה הרפובליקנית וזה לא הוועידה הדמוקרטית, זה ועידת מפלגת העבודה. וועידת מפלגת העבודה, כמו במפלגת העבודה, קרב שלא רק התחיל עכשיו, והעוצמה שלו עוד רק לפנינו. כי הרי מדובר כאן אלימות על התאריך, והיה צפוי מראש שהרצוג ינצח. הוא ניצח בפער של 65% לטובתו, 35% נגדו. הוא גבר על יחימוביץ', הוא גבר על אראל מרגלית. אבל כעת מתחילה ההתמודדות במפלגה שנדחתה בשנה. והשניים שרוצים את התפקיד של היושב ראש לא יוותרו ויבקרו אותו לאורך שנה שלמה. הרצוג ניצח, אבל קיבל מפלגה מרוסקת, מרירה, והעוצמה של מה שראינו היום מלמד על התחלה של דרך לא פשוטה. אנחנו בילינו כאן בשעות האחרונות וראינו את מפלגת העבודה, כפי שהגדרת, בשפל. בוא נראה את הדיווח מהשעות האחרונות. חברות וחברים יקרים, בואו תגידו להם שככה לא מפריעים וככה לא ניתן להם לפוצץ את הוועידה. מפלגת העבודה שוב בשפל. האם המפלגה הזו מתנהלת כמו לה פמיליה, או היא מתנהלת כמו מפלגה דמוקרטית, חופשית, אמיתית, אמינה? הרצוג מבקש מוועידת העבודה לאשר שהפריימריז לתפקיד יושב הראש יערכו בעוד שנה. הרצוג צפה מראש את ההתנגדות של יריביו, אראל מרגלית ושלי יחימוביץ'. בגיאו התקבל בקריאות בוז'י הביתה. וכשביקש לנאום, הקהל מנע זאת ממנו. אנחנו נלך עכשיו להצבעה. תגידו להם, ככה לא ניתן למפלגה הזו להתנהל. הרצוג בטוח בניצחונו. רבים בסיעה תומכים בו. מפלגת העבודה זקוקה להגדרה מחודשת והגבולות האידיאולוגיים שלה. היום היא נראית כמו מחנה פליטים, לכן לא נחוץ עכשיו פריימריז. אחר כך גם יגיע הרגע שבו נבחר לנו יושב ראש מתוך המפלגה, אולי חדש, אני לא יודע. את מכל החרבות הזה צריך לדחות. חייבים בחירות וכמה שיותר מוקדם, כי מפלגת העבודה חלשה מאוד. בציבור היא נתפסת כלא ראויה להחליף את השלטון, בין היתר בגלל המנהיגות שלנו הקלושה, וצריך לבחור מנהיגות חדשה. אבל קולם של היריבים מאיים על המפלגה, והרצוג אומר כי לא יירתע לסלק חברים הנוהגים באלימות. מי שחושב שתתנהל פה תרבות לה פמיליה, אנחנו נוקיע אותו ונקיע אותו. הרצוג מתייחס גם בחומרה להפצה של תעמולה נגדו ברשתות החברתיות, המשווה אותו לפוטין וארדואן. לדבריו, המתפרים הם שליחים של יחימוביץ' ומרגלית, שני חברי כנסת שביקשו, כך הוא אומר, לגנוב את המפלגה. זה לא יעזור לכם. בוודאי זה לא יעזור לכם, כי כלב כבר קראו לי כלב. כלב הולך הרבה כבר קראו לי, זה לא עוזר. לא עוזר. אני לא זז לשום מקום. שום מקום. אני לא יודעת עם מי הרצוג רוצה להישאר בסוף. עם עצמו. זה פשוט, המחזה שראינו היום היה מחזה מאוד מצער ומאוד עצוב, ואת מעשה האלימות כלפי המפלגה עושה הרצוג בעצמו. אני לא קשור להתנהגות מתלהמת, לא התלהמתי נגד הרצוג בתקשורת, אני לא מתנהג נגדו, אני אומר בבירור, א', שאסור להיכנס מהממשלה, ב', שאסור להצטרף לביבי, צריך להחליף אותו, וכדי להחליף אותו צריך לעשות בחירות ולהיות מוכנים. אין פה ויכוח רעיוני, זו לא מחלוקת אידיאולוגית, זהו בסך הכל עוד מאבק פרסונלי על ניהול מפלגה ומועד של פריימריז. ומי שלא רוצה, יש דלת משמאל ודלת מימין.